זורמים או לא, תכלס התבאסתי שהבלונדה לא פה, הולכים לצד הבלונדה לאן השחורת מסתובבת, אני לעצמי יד עד קצת פוליטיקה יאהה ונצא שחור אני לא עומד, אז אמרתי למאמי יפה שאוהבת לשתוק כולם עם הטוב שהיא מתקרבת וואלך שלי עוד לא, שנייה, תראים את יש לה את זכות סוף העונה, חופכים אותו, יוצא צעיר חדש אבא מת, מוצאים ילד חדש, עוד ילד, עוד ילדה, ילד, ילדה, ילד, ילדה והחוט אומר להם, אתה לי טוב יש ילד וילדה? לא, אני... תדעה אתה שם צחוק יש, איזה יפה, פה איזה חמוד, זה אהלן אהלן איפה מצ'טה? מצ'טה? מצ'טה עד המת תראה תשמע, תשמע, אסור, אסור כן, משחק, קדם צריך לראות בואי לביא, בואי